חדשות ספורט יום רביעי, 13 במרץ, גומלין שמינית גמר ליגת אלופות אתלטיקו מדריד מול אינטר, 10 בערב שידור ספורט 5. אינטר בא למשחק הזה ביתרון 1-0. משחק נוסף, גומלין שמינית גמר ליגת אלופות דורטמונד מול איינדובן, במשחק הקודם היה שוויון 1-1. אתמול העפילה לרבע גמר ליגת אלופות ברצלונה עם ניצחון 3-1 על נפולי, כבשו לברצלונה פרמין פרמינופס, קנסלו, לבנדובסקי. אינה פוליטסימק אמיר, אמיר רחמני. גם ארסנל העפילה אתמול לרבע גמר ליגת אלופות אחרי שניצחה בתום 120 דקות 1-0 את פורטו והמשחק הלך לפנדלים וארסנל ניצחה בפנדלים את פורטו וארסנל אחרי ניצחון בפנדלים העפילה לרבע גמר ליגת האלופות. בסיכום שני המשחקים היה שוויון אחת אחת. כאמור גם ארסנל העפילה לרבע גמר ליגת אלפות עם ניצחון בפנדלים על פורטו. היום ברבע גמר הגביע הצרפתי פריסן ג'רמאן מול ניס. היום ביורו קאפ הפועל תל אביב מול בשקטש בליטא המנצחת תעפיל לחצי הגמר שמה תפגוש את בורקה גרמנית. אז היום ביורו קאפ הפועל תל אביב מול בשקטש רבע גמר. היום בליגת הלופות פיבה פרום הייתה שמאלה פועל חולון והפועל ירושלים מול פריסטריה יוונית. אתמול בליגה היסיד בקורסלי הפסידה נס ציונה להפועל חיפה 79-83, אז ככה ספורט יתרות.